שוב ושוב עולה, והוא עניין לשון הרע באינטרנט, שזה כבר נהיה מכת מדינה. באמת כבר אי אפשר יותר לחיות עם זה. מי שחובה את זה על בשרה בימים אלה היא עורכת הדין חווה קליין, מייסדת המכון לטובת הילד. שלום עורכת הדין קליין. היי גבי. אני אקרא לך חווה מעכשיו, יהיה לנו יותר קל. אם את מרשה לי. ברור, חווה, חווי. אז מה קרה לך עם שני הבלוגרים האלה שהכפישו אותך? ולמה? ועל מה את טובעת אותם? ומה הם רוצים ממך? ומה עשית להם? בקיצור, המון שאלות בשאלה אחת. וואו, שאלות... עכשיו תגידי, איפה מתחילים? איפה מתחילים? כן, איפה מתחילים? ואז אני תמיד אומר, בהתחלה. תראה, אני עוברת שנה באמת מאוד מאוד קשה בהתמודדות מול ההשמצות והשקרים האינסופיים האלה באינטרנט, באמת של שני בלוגרים שמרשים לעצמם הכל. אנחנו באמת שומעים על זה הרבה, ובמהלך השנה הזאת, כשבאמת לא רציתי להתעסק עם זה או להגיש תביעה, רציתי להתעסק, אתה יודע, בעשייה חיובית. דיברנו ככה, אם אתה זוכר, על הקמה של המכון לטובת הילד. נכון. ובעשייה באמת של עזרה לילדים במצוקות. אז למה אישה שעושה מעשים טובים זוכה להיות קורבן של אנשים? אגב, שני הבלוגרים האלה הם כל אחד בנפרד או הם קבוצה אחת, מתואמים? בתואמים, כל אחד מפרסם, אתה יודע, על שמו בפייסבוק, בדרך כל מיני שמות וקבוצות שהם מפעילים. היה לך איתם עניינים קודמים שבגללם הם שונאים אותך, או נותרים לך טינה או משהו מהסוג הזה? תראה, אותם אישית מעולם לא הצגתי או משהו כזה, אז אני חושבת שהשאלות הנכונות צריכות להיות... אליהם, אם יש להם... הנה, אני רואה, עכשיו הגעתי לזה. ציטוט, תראי חווי, ציטוט. מכירים את עורך הדין חווה קליין שמפרסמת את עצמה בכל חור, ועם כל חור כמי שהצליחה להתנתק ממשפחתה הדוסית, וכיום אישה חילונית זורמת ומשתרללת עם מי שצריך. סליחה, אני כמובן רק אומר שזה הם כתבו. כדי לפרסם את עצמה, והיא שוכבת X עם X, והיא שוכבת עם Y, ועכשיו היא מנסה למצב את עצמה כשומרת המוסר, וצנזורית פוריטנית של ילדי ישראל. וואו! אתה מבין כמה הדבר הזה קשה וטעון, ולך תתמודד עם קשקושים מהסוג הזה. זה לא פשוט. אני יכולה להגיד לך באמת, כשמדברים על שיימינג ועל השמצות, כשאנחנו באמת, אני לפחות שקועה כל כולי בעבודה יומיומית במכון לעזור לילדים ולמשפחות במצוקה. זה מה שאני עושה בעבודתי ומסורה לזה בכל כולי, והנה, ומגיעות האין סוף השמצות האלה, ולכן אחרי שנה של התעלמות בדברים הקשים האלה, פשוט לעשות לזה סוף. אבל את חייבת... ולהגיש תביעה. את חייבת... ואני מניח שעשית את זה, לחשוב ולשאול למה דווקא הם, ממה הם נפגעו, מזה שחזרת בשאלה, מזה שפגעת בהם באיזשהו תהליך משפטי, כלשהו, הרי לכל דבר, איך אומרים האנשים השטחיים, אין אשן בלי אש. אני תמיד טוען שיש אשן בלי אש, אבל במקרה הזה... זהו, גבי, אתה צריך לדעת שיש אשן, יכול להיות גם אשן בלי אש. ברור שיש אשן בלי אש, אבל האשן הוא אשן... לא מדובר באנשי מקצוע שמעבירים איזושהי ביקורת לגיטימית. מדובר בבלוגרים שמרשים לעצמם לכתוב הכל בלי שום מסמכתאות לשום דבר. את מכירה אותם? את יודעת מי הם, מה הם, איזה רקע הם, מה הם עושים? אני לא יודעת עליהם. יש שמות. שום דבר, אני יודעת שהם באמת קיימים, אני יודעת שהם אנשים אמיתיים, ולא משהו מומצא, הם באמת קיימים, שניהם. אבל לפני שהם התחילו להשתמש בביטויים הקשים האלה, שמספיק אמרתי אותם פעם אחת ולא אחזור עליהם פעם שנייה, הם אמרו מה הם רוצים ממך, עניינית, מה יש להם איתך? אני אסביר לך, גבי, תראה, אחד מהם אני מכירה... ממש טוב, שבעבר אגב הוא פרסם תשבוכות עליי ודברים טובים על העשייה שלי למען ילדים ומשפחות במצוקה. בעבר הוא פרסם את זה, ולאחר מכן הצטרפתי לשורת מושמצים ארוכה שלו, שביניהם שופטים ואנשי מקצוע מצוינים בעולם הזה של ילדים ומשפחות במצוקה.
ושמי עבר עכשיו לצד של המושמצים. אבל תראי, אני יודע למשל עליי, גם כן פה ושם אנשים מרימים קמפיינים, כותבים עליי כל מיני דברי הבל והכל. אבל אני מכיר אותם, אני יודע מה המניעים שלהם, אני יודע שהיה לנו בעבר איזשהו חיכוך, או חיכוכון, או משהו מהסוג הזה. אני יודע מאיזה מקום הם באים. זה לא סתם אנשים שאני לא מכיר, שפתאום קפצו יום אחד לאינטרנט ואמרו, גבי גזית הוא ככה וככה. גבי, תשאל אותם. תשאל אותם, זו התשובה, אתה יודע, הכי נכונה בדבר הזה, לכן הגשתי את התביעה, והדברים התבררו בבית משפט. מה אומר החוק כרגע באמת לגבי השמצות בבלוגים? תראה, מי שהגיש ככה את התביעה, תביעת הלשון הרע הזו, זה עורך דין אמיר טיטונוביץ', שהוא מומחה בתחום הזה, ואכן החוק מעמיד את הסעד הזה, שנקרא תביעת לשון הרע, בפיצוי כספי משמעותי. הגשתי תביעה על 500,000 שקלים, כשהנזקים, אם הייתי יודעת שהיה נכון להציב את הרף המקסימלי של הנזקים שהם גרמו בפרסומים השקריים והנוראים האלה, זה היה אולי 2.5 מיליון שקלים, ולא רק 500,000 שקלים. ואני באמת סומכת על עורך דין אמיר טיטונוביץ' שינהל את התביעה הזאת עבורי ויעשה במסגרת הסעדים באמת סוף לכל הפרסומים המרושעים האלה. עכשיו תגידי, הבלוגים האלה בסך הכל הם הרי לא רבי תפוצה. הרי זה לא שכל עם ישראל קורא את הבלוג של, איך קוראים לחברה האלה? הנה אני רואה, מוטי, לייבל ולורי, שם טוב. אוקיי, אני לא יודע מי האנשים האלה, מעולם לא נתקלתי בבלוגים שלהם. כאילו, מה האפקט של זה בכלל? לצערי הבנתי את האפקט של זה במסגרת הגוגל. וניסיתי להתעלם מהדברים האלה, אבל כאשר היום, תבין את המשמעות הכבדה של זה, כשהיום משפחה שזקוקה לעזרה, לטיפול, הם נמצאים במצוקה, הילד או הורה, ויש לי את המכון לטובת הילד שיכול להעניק את העזרה הזאת, אז הם עושים המכון לטובת הילד בגוגל, ורואים את הפעילות באמת המבורכת שלנו, גם של המכון עצמו וגם של קרן הסיוע, שעוזרת באמת לכל משפחה שזקוקה לעזרה, ורואה לצד זה גם את ההשמצות שעולות מתוך הבלוגים. אין אפשרות אחרת, חייבים לפנות לבית משפט ולעצור את זה. אני בעד לעצור את זה ולהעניש בטירוף, אנשים לא יכולים להשתולל, כל הפחדנים האלה שרצים לאינטרנט ומקרקרים, לעתים בשמותיהם, לעתים בשמות אחרים, הבה נאמר כך, כדי שאני לפחות אשמע אובייקטיבי, שאם את צודקת, אני מאחל לך הצלחה במאבקך. תודה רבה, גבי. תודה רבה לך, עורכת הדין חווה קליין, מייסדת המכון לטובת הילד, שחייה הפכו לגיהנום בגלל שני בלוגרים שכותבים עליה דברים כל כך מגעילים, שאפילו אני המגעיל לא יכול לחזור עליהם ברדיו מילה במילה. אתם זוכרים שפעם